שושן הבירה, המאה החמישית לפני הספירה. המן, צורר היהודים, ביקש להכיל את הפתרון הסופי, אך גורלו מתהפך. ואת 10 בני המן בן המדתה, צורר היהודים, הרגו. ותאמר אסתר, אם על המלך טוב, יינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום. ואת 10 בני המן יתלו על העץ. 10 בני המן נהרגו. מדוע אם כן מבקשת אסתר שמחר יתלו אותם? חז"ל אומרים, בכל מקום שכתוב מלך ולא נאמר במפורש המלך אחשוורוש, הרמז הוא למלכו של עולם, הקדוש ברוך הוא. לימים התברר כי אותו מחר עליו דיברה אסתר מכוון לא רק ל10 בני המן, אלא אלפי שנים קדימה. 1945, גרמניה נכנעת, והשואה מסתיימת ברציחתם של 6 המיליונים. עם תום המלחמה החלו בגרמניה המשפטים הידועים בשם משפטי נירנברג, בהם נידונו גדולי פושעי הנאצים אשר נותרו בחיים. 11 מהם נידונו למוות במשפט צבאי. כמקובל, ההוצאה להורג נעשית בחיטת ירי או בכיסא חשמלי, אך באופן מפתיע החליט בית הדין להוציא אותם להורג בתלייה. Julius Streicher, death by hanging. Goering, death by hanging. שעות ספורות לפני ביצוע גזר הדין התחמק גרינג, המורשע ה-11 מהגרדום, והתאבד. אסתר ביקשה 10 וקיבלה 10. אוקטובר 1946, 10 פושעי המלחמה הנותרים נתלו בזה אחר זה, כשביניהם היה יוליוס שטרייכר, שהוגדר בפסק הדין כאויב היהודים מספר 1. וכך מדווחת רשת הרדיו CBS מזירת ההוצאה להורג. We all expected that sometime during the procedure the shout Heil Hitler would ring out. Wild-eyed Jew-baiter Julius Streicher bellowed out that greeting and followed it as he climbed the 13 stairs with the words, "Now I go to God." Purim Festival 1946, and now to God. למרבה הפלא, בעמוד בו כתובים 10 בני המן במגילה מצויות 3 אותיות חריגות קטנות היוצרות את המילה תש"ז. הלא היא שנת 1946, שנת הוצאתם להורג של אותם 10 פושעי המלחמה הנאצים.